תודה שבאת לצפות בסרטון הזה. אני אלי כהן, מיסטר מדיה, ומיד אספר לך איך הרווחתי 700 שקלים בכ-5 דקות עבודה, בכך שחילסתי את הבת שלי שנתקעה מחוץ לבית כי המנעול לא עבד. ואיך גם אתה תוכל להרוויח עוד 300 עד 1,000 שקלים בכ-15 דקות עבודה בכל יום. 300 שקלים ביום הם כ-7,200 שקלים בחודש, תוספת למשכורת שלך. תחילה, תרשה לי לספר לך על עצמי כמה שניות, ומיד נחזור לסיפור שהבטחתי לך. שמי אלי כהן, מיסטר מדיה, ואני צלם וידאו כ-30 שנה, ועורך וידאו כ-15 שנה. לפני כשנתיים, יצאתי לאולפן הקלטות לעבודה, ולצלם, כרגיל. תוך כדי עבודה, הבת שלי התקשרה שהמפתח לא עובד, והיא תקועה בחוץ. אמא שלי נכנסה ללחץ, וכבר רצתה להזמין מנעולן שיפרוץ את הדלת ויחליף צילינדר. עבודה של כ-15 דקות בעלות של כ-700 שקלים. ביקשתי ממנה שלא תזמין כי אין צורך ואני כבר יוצא חזרה הביתה. למזלי, יצא שצילמתי חלק משיעורי קורס מנעולן של בועז פמסון וכך ידעתי מה לעשות. לקחתי מהאולפן שני מברגים קטנים וכשחזרתי לביתי פתחתי את הדלת בעזרתם תוך פחות משלוש דקות. ובכך הרווחתי או חסכתי הוצאה של כ-700 שקלים. אם אני כצלם, ללא כל רקע במנעולנות, הצלחתי לפתוח את דלת הבית רק מצפייה בחלק משיעורי הקורס, ובכך להרוויח 700 שקלים, שזו ההוצאה שהייתי צפוי להוציא, אז אתה, לאחר שתלמד את כל שיעורי קורס מנעולן, תהיה בעל מקצוע מאוד מאוד מבוקש, ותוכל להרוויח בין 300 ל-1,000 שקלים בקריאה אחת בכל יום. אז אני מזמין אותך ללחוץ עכשיו על הקישור מתחת לסרטון הזה בתיבת התיאור, ומיד תקבל 4 שיעורים במתנה מתוך הקורס, כדי לבחון האם המקצוע הכל כך מבוקש הזה מתאים גם לך. אז תלחץ עכשיו על הקישור וניפגש מיד באתר.